לפני כ-13 שנה הוא הקים את המקום הזה כגן בוטני להדגמה. כחובב בישול הוא נהג לכבד את הלקוחות בשפע מטעמים. הלקוחות התלהבו והפצירו בו לבנות תפריט. וכך למעשה הפך חיים שסטל מגנן ומעצב נוף למסעדן מוערך והבעלים של מקום בלב. בואו נפגוש אותו. בוקר טוב, חיים. אהלן שאול, ברוך הבא. מה שלומך? בסדר, אתה רואה? אנחנו כותבים חסה וצמחי תבלין ופרחים מגן הירק שלנו למתכון המיוחד שתכף אנחנו נכין. שמע חיים, אני עשיתי סיבוב במסעדה וזה ממש מרגיש לי כמו בטוסקנה. מאיפה ההשראה? אני גנן במקצועי, אני נהנה לגדל, אני נהנה לעשות דברים יפים, וחלק מהגן היפה הזה זה השראה מהטבע. אני פשוט אוהב את זה. אנחנו מגדלים פה כל מה שאפשר לגדל בעונה כדי לקטוף ישר ולהביא לצלחת. ברגע זה יש לנו גידולי חורף, חסה אדומה, חסה ירוקה, ובאופן כללי בחורף מה שאפשר לגדל זה כל הצמחים שגדלים בתוך האדמה. קולורבי, סלרי, שורשים, כי בחורף זה פעילות פנימית. בקיץ זה פעילות בחוץ. ועל זה בנוי התפריט. התפריט משתנה בהתאם לעונות השנה. מה שאני מציע, שאול, זה שבוא נקטוף עוד כמה דברים למתכון שאנחנו צריכים לעשות. קדימה. ונלקט אותם. חיים, מה אנחנו הולכים להכין? אנחנו הולכים להכין סלט עלים חורפי מגן הירק, מדברים שכתפנו. אני אשמח שתתחיל לחתוך את החסה, ואני אתחיל בטיגון של גבינה שאנחנו נצטרך אחר כך למתכון. בצורה כזאת זה בסדר, נכון? כן, חסה אנחנו חותכים לא עם סכין כדי לא להשחיר אותה, ומכיוון שזה גם אורגני וגם חורפי, היא ממש פריחה ורקה כמו משי, ואין איתה שום בעיה בחיתוך. יש לנו פה גבינה שככה היא נראית במקור, אנחנו חתכנו אותה לקוביות, ציפינו אותה בביצה ופירורי לחם. פירורי לחם מוזבים ממש כמו שניצל. בדיוק כמו שניצל, וזה גם התוצאה הסופית שלנו. אני יכול גם לטגן את הגבינה הזו בלי הפירורי לחם? אפשר לטגן גם בלי הפירורי לחם, אפשר לטגן אותה גם בלי הביצה, אפשר גם לשים אותה על הגריל, ואז היא מקבלת את הפסים של הגריל כמו סטייק. את העלים של השומר אני גם מוסיף, נכון? מעולה. העלים של השומר, ואני אשמח גם שתשים את הפרחים של הבזיליקום. אוקיי. יש לנו פה בזיל קינמון. הגבינה מקבלת את הקריספיות ואת הצבע, כמו שצריך. הגבינה כמעט מוכנה. זה בזיליקום? בזיל קינמון. קינמון. זה לא בזיל רגיל, זה בזיל בניחוח קינמון. הוא פשוט בארומה אחרת מהבזיליקום שאנחנו מכירים. יש לו טעם יותר, ריח יותר עדין ונוטה לקינמון. נכון. ואפשר להשתמש גם בעלים שלו וגם בפרחים שלו. הפרחים אכילים. אכילים. הפרחים אכילים, עוד פעם, בתנאי שהם לא בשלב של זרעים, בשלב הראשוני. זאת אומרת, פרחים צעירים. הרוטב ויניגר תדרים הוא בעצם מורכב מחומץ, שמן זית, בזיליקום, שום ומיץ תפוזים או מיץ מנדרינות. אז אני ברשותך אשים, לא צריך יותר, שאול. קצת מלח פלפל. מלח פלפל,
מלח ים אטלנטי, מאוד מיוחד. פלפל גרוס. פלפל שחור גרוס. פלפל שחור גרוס. בבקשה, שאול, נותן לך את הכיף של לערבב את ירקות הגינה. מה יש לנו? שלום לכם. שלום גל, מה הבאת לנו? הבאתי לכם כובע הנזיר, אמנון ותמר צבעוני, שנראה לי שיוסיפו הרבה צבע. אז אלה פרחי מאכל, אמנון ותמר, כובע הנזיר. כובע הנזיר השתמשנו גם בעלים שלו. גם בעלים. גם בעלים. עוד פרחי מאכל, יש לנו למשל... ציפורן חתול. ציפורן חתול. עלי ורדים. ורדים, רקפות. רקפות, ביגוניה. פרחי ביגוניה. ביגוניה? ביגוניה, כן, גם ביגוניה אוכלים. שאול, אתה יודע, הרבה מאוד אנשים חושבים שהמקום של הפרחים זה בוואזה. ולא, פרחים אפשר גם לאכול, אפשר לשים בסלט, יש לזה טעם נפלא, מוסיף הרבה צבע ויופי, פשוט כיף. זה נכון, זה נהדר. סלט גינה חורפי, ירקות הכי טריים שיש, חסות, שומר, בזיליקום, כובע הנזיר, אמנון ותמר, וינגרט של מנדרינות, גבינה אתנית, רק שנהנה. חיים, מה אנחנו הולכים להכין עכשיו? אנחנו נכין ביף בורגניון. ביף בורגניון זה גדרת ירקות ובשר צרפתית חורפית. כפרית. כפרית, הכי חשוב. כפרית. כן, הרבה ירקות שורש. ירקות שורש זה העונה שלהם חורף, הם במיטבם, הם נצלעים טוב והטעם שלהם ממש עשיר. ובשר ויין אדום, הרבה יין אדום וציר בקר. זהו, יש לנו פה מין פלנשה, מחבת, לצורך העניין בבית אפשר לעשות את זה עם מחבת. אני מאוד אוהב לעבוד עם זה כי אני אוהב את כל הירקות יחד. שלב ראשון, שאול, אתה תקרמל את הירקות, נתחיל מהקשים לרקים, את הגזר, את הסלרי, בצלי שרלוט יש לנו. שורש של פטרוזיליה, בצלים, קרישה. אני שם בצלצלי שלוט, ככה איך שעם הקליפה. עם הקליפה, זה כפרי, אנחנו שמים כמה שיותר שלם ולא מתועש. כדי לעזור לקרמול ולצבע של הירקות, אנחנו מוסיפים סוכר חום. חבל שאי אפשר דרך המצלמה להעביר את הריח, כי זה ממש מלא תשוקה, מלא כיף. עכשיו, מי שאין לו בבית את הפלנצ'ה הזאת או את המחבת הזאת, יכול לעשות את זה בסיר, זה גם מחבת רגילה ביתית, את אותה פעולה. יש לנו פה בשר שהוא בשר צוואר, אבל אפשר לקחת כל בשר שהוא טוב לגדרה. אני לוקח פה את הבשר ואני מקמח אותו. וככה בחתיכות גדולות? חתיכות גדולות, כי קודם כל הן מצטמצמות בבישול, וכיף שכל אחד מקבל נתח שלם אל הצלחת. אני רואה שזה בשר לא כל כך שמן מה ששמת. לא כל כך שמן. הקימוח מאוד חשוב כדי לשמור על המיצים של הבשר בתוכו, כדי שהם לא ייסעו לרוטב, שלא יהיה לנו מרק, שיהיה לנו בעצם תבשיל עם הסיסיות של בשר. חיים, אני חושב שהירקות מוכנים. את זה אנחנו מורידים ונשים בצד. אנחנו יכולים עכשיו לשים את הבשר, נכון שאול? כן, טיפונת שמן, נגביר את האש ויאללה, קדימה. הגברנו את האש כדי שיהיה לנו צלייה. הבשר הוא לא צריך להיות הרבה זמן, הוא צריך להיות מעט רק כדי לסגור. הבישול הוא בעצם הולך למעשנה, לבישול ארוך של לפחות 2.5 שעות, לאט לאט, יחד עם היין והציר בקר. הסגירה זה לשמור על הטעמים בתוך הבשר. יש לנו פה את הסיר, שהוא סיר ברזל שהולך להיכנס למעשנה. אנחנו עכשיו מכניסים לתוך הסיר שכבה של ירקות, ואחרי זה שכבה של בשר, ואחרי זה עוד פעם. אוקיי, בסדר. יופי, זה נראה טוב. הבשר כבר מוכן כמעט. מה שטוב בתבשיל הזה, מכינים אותו אפילו בבוקר.
ואתה משאיר אותו עד לצהריים על אש נמוכה. זה מתבשל לאט לאט. אתה חוזר בצהריים, ואתה מקבל תבשיל חורפי, מלא ירקות, מלא טעמים. שיגעון, שאול, נראה מאוד מאוד יפה. אני עכשיו מטבל עם מלח ים אטלנטי. אני מאוד אוהב מלח ים אטלנטי כי הוא מלח שהוא בריא, הוא מלח שלם. הוא לא מלח שהוציאו ממנו את המינרלים ואת הברום הוא מלח שלם והוא כיף, הטעם שלו אחר לגמרי. גרגירי פלפל אנגלי, פלפל שחור גרוס, שאול תשים מלא טימין, קצת עלי דפנה יבשים, סלרי עלים, בשביל שכבר את השורש שמנו, ולזה אנחנו בוזקים את הציר עוף, ציר בקר, סליחה. גם ציר עוף יכול ללכת כאן. גם ציר עוף, גם ציר ירקות יכול ללכת כאן. כל ציר בעצם, וכמובן יין אדום, יבש. אין במתכון הזה מים, אתם שמים לב. זה ממש אתה ממלא עד כיסוי. בשפע. בכלל, כל מתכון טוב, אנחנו חייבים לעבוד כמו הטבע. הטבע עובד באקסטרה לארג'. מוכן למעשנה, נסגור, ושזה יקבל את הניחוח של העצים ושל הצמחי תבלין שבמעשנה לאט לאט. זה איזה צ'ופר שאתה נותן לתבשיל הזה. מי שאין לו מעשנה? מי שאין לו מעשנה יכול לבשל את זה בבישול איטי, או בתוך תנור, או על קיריים ביתיות. אפשר לעשות את זה ממש כמו חמין, להכניס על אש נמוכה, או על גז, גם אש נמוכה, כמה שעות טובות. נכון. נלך? קדימה. קדימה. וואי, זה כבד. אני אעזור לך בדרך. הגענו למעשנה, הנה אני פותח את הדלת. את המעשנה הזאת בניתי כמו בימי המקרא, כמשהו מאוד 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 ישן ועתיק, לעשן חלקי בשר, ברווזים, דגים, ירקות מעושנים, אפילו סוגי מאפה. זה מקבל ארומה של העץ שאנחנו משתמשים, בדרך כלל זה עץ אדר, אבל אפשר גם עצים שונים בהתאם למה שעושים. נסגור את זה ברשותך. התבשיל התבשל במעשנה 4-4.5 שעות, לאט על גחלים, יחד עם מזבט טיבול, והנה עכשיו, שאול יפתח, זה נראה מדהים, כיוון שזה חורף, וזה סיר, זה משפחה, זה ליד התנור, שמים את זה במרכז השולחן, כל אחד שם לו בצלחת כמה שהוא רוצה, ומה שהוא רוצה מתוך הדבר הזה, ואני חושב שזה פנטסטי. אז תכינו לחם חם וטוב. יש לנו כאן גדרת ביף בורגיניון, גדרה כפרית, בשר, ירקות שורש, יין אדום, סיר בקר, מלא תבלינים, רק ליהנות. ונמצא איתי נדב, היי נדב. אהלן שאול, מה קורה? נהדר. איזה קינוח אנחנו הולכים להכין? כן, היום אנחנו נעשה קדאיף צנוברים, מטובלים קצת עם תותים וקרם שוקולד לבן. קדימה לעבודה. לעבודה. מנה ממש כיפית ומאוד מאוד פשוטה. אנחנו נכין קודם את הקרם מהשוקולד הלבן. זה מין גנה של שוקולד לבן. כן. היחס 1:1. 1:1, בדיוק. אז כוס שוקולד לבן, כוס שמנת מתוקה. מדויק. את זה אנחנו... נערבב. אנחנו נערבב עד שהוא יימס, וברגע שהוא נמס, נשים אותו במקפיא. בינתיים כאן אנחנו המסנו טיפה שוקולד לבן על בן מרי, על מים חמים. פשוט שוקולד לבן, זה אנחנו נטבול את התותים. בדיוק. נדב, תותים הולכים עם שוקולד לבן או שוקולד כהה? שאלה יפה. אם אתה בקטע של רומנטיקה, בחורות, ערב, אז תטבול את הכהה עם השוקולד המריר. אם אתה מדבר איתי על אביב, פרש כזה, בוקר, בראנץ', בדיוק, אז זה טוב עם שוקולד לבן. עכשיו הגנאז' הומס, שימו לב שזה לא נשרף בתחתית כי לא נעים.
צריך לערבב את זה כל הזמן. לערבב כל הזמן, לא לעזוב את האש. זה נמס בשנייה, וזה רץ למקפיא עכשיו, ישר למקפיא. זה רץ למקפיא. בדיוק, כמה שעות, ואנחנו... אפשר להרכיב את המנה. ועכשיו נעבור להכנה של הקדאיף. מאוד מאוד פשוט, רק תשומת לב. זה מה שבקונדיטוריה חייב תשומת לב, לא טיק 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 וסגם. תשומת לב ודיוק. ניתן לחמאה להינמס. איך שהיא נמסה, אנחנו נשים את הקדאיף. עכשיו, יש משהו עם קדאיף, שאם אתה לא מפריד אותו, מעברר אותו, הוא נהיה גרגרים, מה שאנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים טלטלים, זהובים ואביביים. אז זה ממש בצורה כזאת, בדיוק, ככה. אנחנו טיפה מחכים עד שהקדאיף יקבל את הצבע הנכון. לא חום מדי, לא אנמי מדי. אני מוסיף את הצנוברים עכשיו. ניתן לו עוד הקפצות קלות. כלילות. בגלל שזה קינוח ומנה עדינה, אז ממש את הצנוברים שנייה אחת לא יותר. ממש לקראת הסוף, ממש לקראת הסוף. ממש. יפה מאוד. שאול, אתה עושה את זה מעולה. עכשיו ברגעים אלו נוסיף את הסוכר. זה נותן לנו את מה שדיברתי עם נותן לנו שהקדאיף חם והצנוברים חמים, הסוכר טיפה נמס, ואז זה עוטף את הקדאיף וזה נהיה כזה קרמלי כזה. ג'ינג'ר, קינמון, ציפורן ומוסקט. אוקיי. אז עכשיו אנחנו נרכיב את המנה. השלב הראשון זה מילוי הקדאיף לכוסות. עכשיו, אחרי ששמנו את הקדאיף, נסדר את התותים. כל הרעיון הוא פה שיראו דבר ראשון את התותים עם הלב שלהם החוצה. אחרי שסידרנו את התותים, כמו שאתה רואה, אנחנו נכניס את הגנז' פנימה. אם אתם רוצים לעשות את זה קצת יותר אוורירי, יש אפשרות לקחת את הגנז' שלנו אחרי שהוא היה במקפיא וטיפה להקציף אותו. אתם מקציפים אותו, מכניסים לו טיפה אוויר, אז הוא נהיה יותר אוורירי ויותר קליל. בואו אני אפזר שערות קדאיף, ממש על הכל, מסביב. כן, ממש על הכל. בדיוק ככה. אז זהו, עכשיו כדי לסיים את המנה, אנחנו ממש בסוף, אנחנו לוקחים תות חמוד, נטבול אותו בשוקולד לבן שהימסנו מראש, ונשים את זה במרכז, שזה יראה סוג של קישוטון, בדיוק. אז קינוח אלגנטי ופשוט, שערות קדאיף, מלא תבלינים, צנוברים, גנז' של שוקולד לבן, תותים. נדב, thank you. תודה לך שאול, היה ממש כיף, תודה. לחיים שאול, לחיינו ולבריאות. אז יש לנו את סלט גינה חורפי שהכנו מקודם. יש לנו גדרת ביף בורגיניון, זה בשר עם ירקות שורש. ויש כאן את המנות האלה שאני לא מכיר. אחד זה רול עיזים, שזה בעצם בצק מאוד עדין שדומה לפיתה דרוזית, מגולגל עם גבינת עיזים, חציל מטוגן שהוא חציל בלדי, פלפל קלוי. חציל והפלפל מגן הירק. מגן הירק. הסלט נבטים זה בעצם זרעים שלקחנו והנבטנו אותם, ומכיוון שזה התחלה, יש להם הרבה מאוד אנרגיה. כדאי שנאכל משהו, לא? בוא ניתן, אני דווקא רוצה להתחיל עם הסופלי תרד. זה תרד אפוי בתנור, כמו פשטדה או קיש, שנמצא על קונפי עגבניות ושום. הנה, הלחם מגיע. תודה רבה. זה לחם שאתם מופיעים כאן? כן, לחם זיתים. אתה שומע אותם? כן. הצליל של הלחם של פעם. אז ספר לי חיים, ממעצב נוף למסעדן. אני במשך שנים התעסקתי בעיצוב נוף ובגינון. הייתה לי חברת גינון. תמיד אהבתי לאכול, רואים. כן. תמיד אהבתי לבשל, והכי חשוב, אהבתי לארח אנשים. וגם שהייתה לי משתלה וגם שהיו לי עובדים, תמיד התארחו פה אנשים. ובאיזשהו שלב החלטתי שאני הופך את האהבה השנייה שלי,
שזה בישול ואירוח אנשים, למקצוע, ופתחתי מסעדה. הסתובבתי כאן ויש כאן מלא פינות. ספר לי, כל פינה יש לה את הייחוד שלה, את האופי שלה. כשאנשים באים למסעדה, הם באים בעצם לחוויה אינטימית. לאכול זה משהו מאוד אינטימי. אנשים אוהבים לאכול עם המשפחה שלהם, עם האהובים שלהם, להרגיש בין כולם, אבל שיהיה להם את הפרטיות שלהם. וכאן בגן הצלחתי ליצור פינות שנותנים הרגשה שאתה יושב עם כולם, אבל בעצם הפינה מחבקת אותך, ויש לך את הפרטיות שלך בישיבה. אתה יודע, היום עם כל הטכנולוגיה שיש, אבטיח יש גם בקיץ וגם בחורף, ואננס יש גם בקיץ וגם בחורף. היום אין סדר לעונות השנה. כשהיינו ילדים, התגעגענו למלפפונים, וכשהגיע פסח וקילפו מלפפון, אחד, הריח היה בכל הבית, ואמרנו, וואו, עונת המלפפונים התחילה. זה שיש כל השנה, ילדים היום חושבים שהעגבניה ומלפפון גדלים באינטרנט. הם לא מבינים שיש אדמה וצריך לגדל אותם, כי זה מה שהם מבינים. נכון מאוד. בוא נפצע לחם טוב. אז חוץ מהמנות הנהדרות האלה, איזה עוד מנות אתם מגישים כאן? באופן כללי האוכל פה הוא אוכל כפרי, שהוא אוסף של מנות כפריות מכל העולם, כולל ישראל. ממה אתה שואב סיפוק בעבודה שלך? הסיפוק הכי גדול שלי זה שאני יכול להאכיל אנשים והם נהנים. הנאה של אנשים אחרים באוכל, לי גורמת הנאה מאוד מאוד גדולה. זה הכיף שלי. ההנאה היא בפשטות. כמו שאתה רואה שאול, החיים הטובים זה לא בטלוויזיה, זה כאן בצלחת. ויש לנו פה קינוחים, זה נקרא פארה רושה, שזה תחתית של קרם שקדים, עם שוקולד פארה רושה ונוגת, עם שברי אגוזים ושקדים, מצופה בשוקולד מריר. כאן יש לנו קרם חלבה, מצופה בשוקולד לבן, עם ופלה למעלה וופלה למטה של קקאו ובתיאבון. וואו, זה הכנת עם נדר. שערות קדאיף, תבלינים. נראה מאוד יפה. כמה חושני זה תותים, שאול? איזה שוקולד לבן. רק בחורף. חיים, תודה רבה. מאוד נהניתי. הרגשתי ממש כמו בבית. תודה. תמשיך להצליח. אמן, כולנו. בריאות.